טוב אנחנו פרשת פנחס נכנסים גם לימי בין המצרים אנחנו ננסה לשלב בין הדברים פרשת פנחס היא כל הפרשות בעצם אנחנו מתעסקים בפרשות עכשיו של טרם הכניסה לארץ אז גם הפעם אנחנו נחבר את הדברים לסוגיית ארץ ישראל שכל הזמן נמצאת על הכותרות נפתח כהרגלנו בכמה וכמה שאלות ונצא לדרך וידבר השם אל משה לאמור פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן השיב את חמתי מעל בני ישראל וקנו את קינאתי בתוכם ולא חיליתי את בני ישראל בקינאתי וכולי מקבל בריתי שלום ברית כהונת עולם בפשטות מה שקורה פה ריבונו של עולם מתגלה למשה ומספר לו על השכר הגדול שפנחס יקבל, שפנחס יקבל על מעשה הקנאות שלו ובפשטות בעצם ריבונו של עולם אומר את זה למשה כדי שהוא יעביר את הדברים לפנחס אבל הכלי יקר אומר לו זאת לא הכוונה אלא היה עניין אלוקי שדווקא משה יגיד את הדברים לעיני כל ישראל <coughs> למה? כדי שידעו שבין משה לפנחס יש, שוח... יש שלום. מה בואו תראו את הדברים. אלא ברורו שהקדוש ברוך הוא אמר למשה לכן אמור לכל ישראל על עצמך הנני נותן לו את בריתי שלום כדי שלא יאמרו ישראל שאין אתה בשלום עם פנחס על שאורה הלכה בפניך לכן תודיע לרבים ותאמר מצדך הנני נותן לו והנני קאי על משה ולא על השם אלא הדברים מוסבים דווקא למשה רבנו למה שיהיה ואמינא שבין משה לפנחס לא ישכון שלום התשובה כי פנחס הורה הלכה בפני רבו אם כך הם הדברים אם הוא הורה הלכה בפני רבו למה באמת ריבונו של עולם כל כך חשוב לו העניין הזה שמשה יגיד למרות שהוא הורא הלכה בפני רבו יש בינינו שלום למה מתעלמים באמת מהוראה הלכה בפני רבו? הוראה הלכה בפני רבו זה דבר חמור מאוד ראינו כבר לפני כמה שיעורים כמה חנה הייתה צריכה להתפלל ולבקש על בנה כדי שלא יתחייב מיטל שהורא הלכה בפני עלי ששחיטה כשרה בזר אז למה כאן כביכול אנחנו מוחלים על פנחס? אז אנחנו נענה על זה בהמשך הדבר השני שקורה לנו שיש לנו בפרשה שהוא לא מצוי כמעט באף מקום זה שנתעלמה הלכה ממשה רבנו לא פעם אחת אלא פעמיים בפעם הראשונה נתעלמה הלכה במעשה זמרי וכוזבי בצור שזמרי בא ואומר לו ואם אתה אומר לי שהיא אסורה לי, בת יתרו מי התירה לך? מי התיר לך את הבת יתרו הזו? ומשה רבנו נתעלמה הלכה. בא פנחס okay, yeah. ומוציא, ומוציא את מעשה הקנאות שלו אל הפועל. זה פעם ראשונה שנתעלמה הלכה. מתי פעם, הראשונה, פעם שנייה מתעלמת הלכה ממשה רבנו? ותקרבנה בנות סלופחד. בפרשה שלנו? No. לא בפרשה, אני מדבר על הפרשה שלנו. פרשה שלנו בנות צלופחד מבקשות נחלה בארץ ישראל לירש את אביהם משה רבנו לא ידע מה להגיד להם ויקרב משה את משפטן אומר רש"י נתעלמה הלכה ממנו מה קרה פתאום שבפרשה פה אצלנו משה רבנו מתחיל לשכוח דברים אמנם מתקרב למאה העשרים אפשר היה לומר שאלצהיימר התחיל אבל זה לא נכון כי על משה רבנו כתוב שלא נסלחו אז אין פה אלצהיימר אז מה קורה פה השאלה השלישית שאנחנו נשאל וידבר משה אל השם לאמור יפקוד השם אלוקי ארוחות לכל בשר איש על העדה אומר רש"י כיוון ששמע משה שאמר לו המקום תן נחלת צלופחד לבנותיו אמר שימו לב הגיעה שעה שאת בת צרכי שהרשו בניי את גדולתי אומר לו הקדוש ברוך הוא סליחה מוישה רבנו לא אומר, המחשבות שלך זה יפה מאוד שאתה רוצה לדאוג לאליעזר או לגרשום אבל מחילה לי יש תוכניות אחרות יהושע בן נון לא מש מתוך האוהל קודם כל יש פה שאלה גם על מוישה רבנו וגם תמיהה על מה שהקדוש ברוך הוא אומר מה השאלה על מוישה רבנו תגיד לי מה אתה דואג לג'ובים לפני סוף הקדנציה מוישה רבנו ככה אנחנו מכירים אותו אדם שמסדר ג'ובים שאלה שנייה על, הם, על הקדוש ברוך הוא זה, זה באמת מה זה הדבר הזה אז מה אם הוא ישב באוהל ולמד בגלל שהוא ישיב ובוכר יהושע בן נון נער לא ימוש, לא, לא, לא ימוש מתוך האוהל, אז בגלל זה הוא צריך להיות מנהיגם של ישראל. <coughs> תגיד, דבר איתי על תכונות. יש לו תכונות של מנהיגות או אין לו תכונות של מנהיגות? כמה שירי בוחרים אנחנו רואים שהם לא יכולים להיות מנהיגים. אז מה זה, מה זה הדברים האלה של, של קודשא בריחו? כאילו כביכול לא, לא נעים לעשות לו את זה. זה לא נעים. היה ליד מוישה רבנו כל כך הרבה שנים, עכשיו להגיד לו לא, זה לא נעים. זה ודאי לא הכוונה, אנחנו נצטרך לברר את הדברים ולראות מה קורה פה. טוב, אז אנחנו דווקא נתחיל לענות מהשאלה האחרונה שהיא תשפוך לנו אור גדול על כל שאר השאלות ששאלנו. אני לא בטוח שאני אזכור למקד כל שאלה לענות עליה אבל הרעיון כשנתבונן הרעיון יענה על כל השאלות. קודם כל אנחנו בפרשה שלנו נפגשים במניין נוסף בספר במדבר יש לנו שני מניינים המניין, יש לנו מניין שהוא טרם הכניסה לארץ, טרם החלוקה לנחלות, לפי הגודל של השבט, אנחנו מקבלים את הנחלה, ויהי אחרי המגפה, זה פסוק מוזר, ויהי אחרי המגפה, בום, ויאמר השבן משה ואלעזר בן אהרון הכהן לאמור, שאו את ראש כל הדעת בני ישראל, יש לנו פ' שמפרידה בין ויהי אחרי המגפה לויאמר השם אל משה ואל אלעזר וכולי מצווה אותם על המניין זאת אומרת מה אנחנו מבינים מפה שיש פה קשר מאוד גדול בין המניין של נחלת הארץ לבין המגפה שפקדה את ישראל בעקבות עוון השיטים אומר, עוד מעט נגיע לזה למה זה ככה אומר רש"י קודם כל מה זה המניין הזה דבר אחר, אני מדלג על הפירוש הראשון, דבר אחר, כשיצאו ממצרים ונמסרו למשה, נמסרו לו במניין. עכשיו שקרב למות ולהחזיר צונו מחזירם במניין. זאת אומרת, המניין הזה זה עדות לסוף הקדנציה של מוישה רבנו. זה, אם המניין הזה זה עדות לסוף הקדנציה, והתורה מחברת בין מגפה בשיטים לבין המניין סימן שכל העניין הזה של השיטים ההתעוררות שם של פנחס זו התעוררות שיונקת מקדושת ארץ ישראל ואנחנו תכף נראה את הדברים התורה עצמה מחברת ביניהם בין המגפה לבין המניין אומר הרב קשתיאל המגפה מוצגת ככותרת למפקד שנערך לחלוקת הארץ לנחלות. נראה כי יש מגמה בפסוקים לחבר בין מעשהו של פנחס לבין המפקד. מעשה פנחס שייך כנראה לפרק חדש של ההכנות לכניסה לארץ. פנחס משתלב ברשימת ההכנות הנעשות בשערי ארץ ישראל ונברר מה זו ההכנה הזאת של פנחס אני רוצה לחזור חזרה לחילופי ההנהגה שיש לנו עם משה רבנו ויהושע היו אנשים שבחילופי ההנהגה קיבלו דיכאון בכל, בכל כמו בכל דבר נכון אומרת הגמרא בבבא בתרא כיוצא בדבר אתה אומר ונתתך מאותך עליו ולא כל אותך זקנים שבאותו הדור אמרו פני משה כפני חמה, פני יהושע כפני לבנה. אוי לה לאותה בושה, אוי לה לאותה כלימה. הסתכלו על יהושע הזקנים ואמרו השם ירחם, לוקחים לנו פרוז'קטור מביאים נורת לילה, לד. מה זה הדבר הזה? לא רוצים. למה הם כל כך הרגישו מדוכאים ומאוכזבים? לא <אם <אם> זה באמת נכון יהושע הוא פני לבנה זה באמת היה נכון <אם> אומר הכלי יקר אומר סליחה אומר העמק דבר הנציב הוא באו בזה המשל לבאר כי כמו שאין בלבנה שום אור בעת שהחמה מזרחת אף על גב שידענו שגם הלבנה נבראה להעיר מכל מקום בעת שהחמה זורחת אינה משמשת כלום באור. באים הזקנים על... זה אלה שגדלו עם יהושע בן נון. הם אמרו את מי אתה ממנה? כשמו... כשמוישה רבנו נמצא שם, הנר של יהושע בן נון שרגה בתיא הרמאי מהני. זה לא מועיל כלום. הם אומרים מויכל טויבס, גדלנו עם יהושע בגן. זה לא שייך הסיפור הזה. עכשיו, <עכשיו תראו דבר נפלא. נפלא. אומר, קודם כל הרב באיגרות אומר שכל המחשבה הזאת היא מחשבה חיצונית. אני, דרך אגב, השיעור הזה הוא לא מכוון למה שעובר אצלנו ביישוב. לא, לא בסדר, אתם, אני רואה פה, מחייכים קצת. לא, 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 זה, לא, זה, לא. זה לא קשור, בסדר? אני עברתי שיעור תמים, לא, לא היה לי שום מגמה בשיעור לא הזה. לא אומר הרב זצל, <laughs> <laughs> ואגרות הראייה לא, אני לא בא עכשיו לבקר את אלה שגדלו איתי. לא מבקש שיראו כחמה, הכל בסדר. <laughs> <laughs> או... אומר הרב באיגרות הראייה, שימו לב, כלל גדול לא הוא, כלל, כלל גדול הוא, <laughs> יפה, שאף על פי שהעולם יורה תמיד בירידה אחר ירידה, מכל מקום אין זה כי מצד החיצוניות שלו, דהיינו שהמעשים והמידות נופלים ואינם בערך של דורות הראשונים מצד פרטיות הנשמות. תכף נסביר את הדברים. אבל מצד הפנימיות, דהיינו כוח הכלל של כללות קדושת האומה, כנסת ישראל, כל דור ודור מוסיף על הדורות הראשונים, מפני שהקדושה מצטרפת, ונמצא שהקדושה של מיעוט התורה ומעשים טובים של דורות האחרונים, מוסיפה אור לשעבר גם כן. והעבירה אין לה פירות ולא צירוף, בסוד התפרדו כל פועלי יוון. על כן כללות האומה בתוכיותה היא מלאה יותר אור השם מכפי הערך של העבר. נסביר את הדברים. אומר הרב זצל, כשאתה מסתכל על ההנהגה של משה רבנו בחוץ לארץ, בעבר הירדן המזרחי, זה באמת, אתה נפגש עם אדם גדול שאתה לא תיפגש בארץ ישראל. מוישה רבנו לא יהיה עוד פעם בארץ ישראל. הדור המדבר היה דור דעה. זה דור שקדושתו הייתה גבוה מעל גבוה. זה לא יהיה הדור של ארץ ישראל אבל אומר לך הרב יש לך טעות כי כשאתה מסתכל על ענק ויש לי שני כשאתה מסתכל על ענק ועל גמד ברור שכשאתה בוחן את הדברים זה מול זה אז מי יהיה יותר גדול? ענק אבל כשאתה תשים את הגמד על הגב של הענק אז מי יהיה יותר גבוה? ענק או ענק עם גמד עליו? ברור שענק עם גמד עליו יהיה יותר גבוה, יש לו את הפור של הגמד. אומר הרב זצל זה הכניסה לארץ. זה לא נכון שאנחנו מוחקים את הדורות הקודמים. כל דור ודור נבנה על גבי הדור הקודם. אפשר להקשות ולומר כשם שאפשר לתקן אז גם אפשר לקלקל. אומר לך הרב לא נכון. הדור הבא יכול להוסיף רק בקדושה כי לקדושה יש פירות אבל כשחס ושלום יעשו עוונות זה נכון שהם פוגמים בגמד אבל הם לא פוגמים בענק יבוא דור אחר שיתקן את הדברים כי עבירות לא משאירים פירות וזה החידוש של הרב זצל שכשאנחנו באים לארץ ישראל אנחנו נפגשים בדור שכל כולו נבנה על גבי הדורות הקודמים וזה תמיד יהיה יותר גבוה ממה שהיה זה מה שהרב רוצה לחדש פה ולכן התחושה של בושה וכלימה היא תחושה לא נכונה כי היא בודקת את יהושע ומשה רבנו בצורה זה מול זה אבל איך צריכה להיות הבדיקה הבדיקה צריכה להיות לא זה מול זה אלא זה על גבי זה שאלנו קודם מה זה העניין לקחת את יהושע בן נון שהיה שיבא שהוא לא מש מתוך האוהל תיקח בן אדם שמבין באוהלם הזה אז קודם כל כנראה שליהושע היו הבנות בעולם הזה הרי הוא ניהל את המלחמה בעמלק אבל כל מה שהתורה רוצה לומר כל מה שחז"ל רוצים לומר זה שמשה רבנו שיהושע גדל אצל משה הוא ספג מהקדושה של משה ולקחת אותו זה יהיה הכי מתאים כדי לבנות את הגמד לשים את הגמד על גבי הענק יותר מזה שימו לב תכונה ש... שלא היה לנו במדבר ויהיה לנו בארץ ישראל שהתכונה הזאת עם כל היופי שלה היא כל כך מחייבת כלפי כל אחד ואחת מאיתנו אומר הרב קשתיאל מה, מה התכונה של הלבנה <מח> זה נכון שהתכונה של הלבנה שהיא לא מהירה כמו השמש אבל מה היא כן? נותנת לכוכבים. כשהשמש מאירה, בגלל העוצמה שלה, למה היא גורמת? כל הכוכבים נעלמים, הם לא נראים. אבל הלבנה, דווקא בגלל שהיא פחותה, בגלל שהיא מפיצה פחות אור, יש לה יכולת לתת לכוכבים גם את המקום, של, גם את המקום שלהם. יש חידוש בארץ ישראל. בארץ ישראל החידוש שאנחנו נותנים מקום לכל אחד ואחד. זה לא היציאה ממצרים, זה לא ההליכה במדבר ההתבטלות הגמורה למשה רבנו, אלא יש מקום שמנהיג הדור מאיר פחות, ועל ידי הערה פחותה יותר הוא נותן אפשרות לכל הכוכבים להעיר. וזה הציווי שמקבל משה לבחור איזה מנהיג. תיקח מנהיג שידע מה? סובל כל אחד ואחד לפי דעתו. למה? כי בארץ ישראל אנחנו מחשיבים את הדעות של כל אחד ואחד. אמרנו כבר בעבר שצריך שהדעות ינקו מתוך תורה. יש דעות שאין להן מקום ביהדות. אבל כשהדעות יונקות מתוך תורה אנחנו צריכים לדעת שיש שבעים פנים לתורה ויש זרמים והמעלה של הארץ שהיא נותנת את הכוח הזה לא למחוק דעות של אנשים אחרים אלא להתבונן זה בזה. איפה אנחנו רואים את זה? זה בדיוק ההבדל בין התלמוד הבבלי לתלמוד הירושלמי. אומרת הגמרא מה ההבדל בין תלמידי חכמים של בבל לתלמידי חכמים שבארץ ישראל? מה דכתיב ואקח לי את שני מקלות לאחד קראתי נועם ולאחד קראתי חובלים נועם אלו תלמידי חכמים שבארץ ישראל שמנעימים זה לזה בהלכה חובלים אלו תלמידי חכמים שבבבל שמחבלים זה לזה בהלכה תלמידי חכמים שבבבל ההתנצחות הזו זה מוחק את השני זה לבטל את הדעתו של השני אבל בארץ ישראל יש הקשבה ארץ ישראל אנחנו לא מוחקים את הדעה של השני אנחנו מתבוננים בדעה של השני וזה המעלה, זה נועם, הכל בדרכי נועם, זה המעלה של הלל ושמאי. הלל מקדימים אותם לשמאי כי הם היו מקדימים את דברי בית שמאי לדבריהם, הם היו מתבוננים. בסוף קיבלו הכרעה, אבל הם היו מתבוננים. מאיפה נובע השינוי הזה של הנהגת ארץ ישראל? מהשוני שהיה לנו בהנהגה בחוץ לארץ. אז בואו נראה. מקור 14 משה רבנו מתפלל תפילות רבות להיכנס לארץ התפילות הועילו לו או לא הועילו לו? לא. הועילו חלקית מה חלקית? התפילות הועילו לו לראות את הארץ תראה כשאני מבקש מיליון שקל ריבונו של עולם תזרים לי בבקשה לעובר ושב מיליון שקלים צריך לכסות את המשכנתה בבקשה תזרים והוא מזרים לי 500 אלף תאמין לי אני אגיד לו תודה ריבונו של עולם אני אחרי זה אתפלל על עוד מיליון שאולי יזרים לי שוב עוד 500 וככה נתקזז ובסוף נגיע למה שרצינו בהתחלה למה אתה מסביר ככה? תסביר שלאסי אמרו מיליון נתנו לו צ'ק של חצי מיליון אבל הצ'ק הזה לא כיסוי זה אותו דבר זה בדיוק המחלוקת של התחציון זה לא בלי כיסוי, תראו את האורחיים הקדוש, עברנו עכשיו את היורצייד שלו, בוא. שלשום. וראיתם אותה, אומר האורחיים הקדוש, לא הספיק מה שכבר אמר, הוא ראה את הארץ על דרך אומרם, שהראו השם ראייה ניסית. משה רבנו ראה את הארץ, אבל מראית. הוא ראה אותה בראייה ניסית, ולא בראייה חושית. משה רבנו אומר, ריבונו שלא יהיה להם, אני רוצה לראות, רוצה לראות בעיניים. ומשה רבנו, התפילה הזאת מתקבלת לו. מה המעלה? מה המיוחד? שימו לב, אומר פה הרב נבלצל דבר נפלא. אומר הרב נבלצל, כנראה שהראייה הזאת של משה רבנו, הראייה החושית של ארץ ישראל, בנתה במשה רבנו קומה רוחנית שלא הייתה לו אילו לא היה רואה את הארץ. זאת אומרת יש בארץ איזה מעלה איזה נקודה טבעית שכשאתה מתנהל בצורה טבעית עם החושים הארץ הזו בונה אותך. היא עושה אותך יהודי יותר טוב. היא עושה אותך יהודי יותר קדוש. משה רבנו לא מתהווה רק להיכנס לארץ ולקיים את מצוות התלויות בארץ. משה רבנו רוצה לחוש את הטבעיות שיש בארץ הקדושה הזו הוא רוצה שהטבעיות הזו תזרים לו דם בעורקים ולתפילה הזאת הקדוש ברוך הוא נענה להיכנס אתה לא תזכה אבל לראות אתה תזכה וזה לך השפעה גדולה, גדולה על הדבר הזה הרב זצל כותב שגם כשהוא היה בחוץ לארץ כל תשוקותיו וכל מחשבותיו נתונות על מה? על ארץ ישראל והוא אומר שהדעת שלו מזדככת מתוך תחושת החיבור והקישור הזה. הנקודה הזאת שלך, צריך להבין ארץ ישראל מצמיחה כשאתה לוקח עץ אבוקדו מה יקרה אם תשתול עץ אבוקדו באלון מורה מה יצמח לך? גורנישט לא יצמח לך אבל אם תיקח עץ אבוקדו ותשתול אותו בשפלה מה יצמח לך? עץ אבוקדו ענק צריך לדעת שכשאתה לוקח יהודי ונוטע אותו בארץ ישראל משהו בריא צומח כאן יש פה בריאות יש פה בריאות שאין בחוץ לארץ תעזבו רגע אני לא מדבר כרגע על הגדלות של התורה יש פה משהו טבעי שצומח מהארץ איפה אנחנו נגמר הגמרא אומרת הגמרא דנה בבבא בתרא דנה על אבא על, על אימא ובן שהיו בבית ולא עלינו הבית קרס על שניהם דנים שם מי נפטר. מי נפטר ראשון כדי לדעת מה לעשות עם החלוקה ליורשים מים. עם חלוקת הממון ליורשים זה היה בן יחיד אז אין עוד בנים אז האם אם האימא נפטרה ראשונה אז הבן ירש אותה ואז האחים שלו מאבא לא מאותה אימא מאבא ירשו ליבק. אותו אבל אם הבן נפטר ראשון והאימא ירשה אותו, אז אחרי האימא צריכים לירש. יש בזה מחלוקת, הגמרא אומרת שיש פה מחלוקת של רבי הילה עם רבי זיירא. רבי זיירא טען בחזקת יורשי הבן, רבי הילה טען בחזקת יורשי האם. עלה רבי זיירא לארץ ישראל. ברגע שהוא עלה לארץ ישראל מה קרה? התהפך. התהפך. שינה את דעתו לפסוק כמו מי? כמו רבי הילה. שמי יירש? יורשי האם. שאלו אותו מה קרה? מה אתה הפכפך? פעם אתה מדבר ככה, אחרי שאתה מדבר ככה, אומר מה אתם רוצים? אוויר עד ארץ ישראל מחכים. כשאני מגיע לארץ ישראל המחשבה שלי היא שונה. המחשבה שונה. יושבים יהודים בחוץ לארץ מכל מיני חסידויות מביעים דעתם על ארץ ישראל. הראש עקום ראש עקום מחוץ לארץ, איך אתה יכול להביע דעה על... לארץ? בוא תשב בארץ תקופה של עשרים שנה, תספוג מקדושת הארץ, תתחיל לחשוב בדרך ישרה, ואז תאמר, מה דעתך בנוגע לארץ ישראל? אבל איך אתה רוצה להביע דעה לארץ ישראל כשכל הצמיחה שלך היא עקומה? זה לא עובד ככה. אומר הרב באורות, אי אפשר לאדם מישראל שיהיה מסור ונאמן למחשבותיו, הגיונותיו. רעיונותיו ודמיונותיו בחוץ לארץ. אין, אי אפשר. אתה לא יכול להיות מסור לזה. כתכונת הנאמנות הזו בארץ ישראל. הופעה, הופעות הקודש באיזה מדרגה שהן, נקיות הן בארץ ישראל לפי הערך, ובחוץ לארץ מעורבת הן בסיגין וקליפות מרובים. כשאתה יושב בארץ, בחוץ לארץ, במחשבות שלך יש הרבה קליפס. ובארץ ישראל המחשבות הן זכות יותר, טהורות יותר, נקיות יותר וכשאתה נמצא בארץ אתה גדל בצורה טבעית יותר ונאמנה יותר רואים את הדבר הזה? נבואת אלדד ומידד אלדד ומידד שני נביאים מתנבאים במחנה על מה הם מתנבאים? משה, משה מת ויהושע מכניס גרשום שומע את הדברים, רץ לאוהל. אומר, אבא, שמעת מה אמרו? אלדד ומידד מקבלים נבואה, והם מתנבאים עכשיו במחנה, שאתה אבא נפטר, ויהושע מכניס. יהושע נדלק, אומר משה רבנו, כלאם, איזה צורה יש לזה? מה אומר לו משה רבנו? מי ייתן? כל העם, כל העם נביאים. מוריי ורבותיי, מאיפה הנבואה הזאת באה? זאת נבואה ששייכת לאן? לארץ ישראל. כשאתה בא ומקבל שייכות לארץ ישראל, אתה עולה בקדושה. אין עוד תקדים לאנשים שהיו במחנה והתנבאו. שני האנשים האלה, אלדד ומידד, שהיו כנראה מחוברים לארץ, ולא סתם הם קיבלו את הנבואה הזו. משה רבנו אומר, מוריי ורבותיי, תירגעו, יש פה ניצוצות של מה? של החיבור לארץ. כשאתה מחובר לארץ אתה יכול לקבל נבואה. מה אומר הכוזרי במאמר שני? שכל הנבואות בלי יוצא מן הכלל, כל הנבואות הם או על ארץ ישראל או בעבור ארץ ישראל. אין אפשרות אחרת לקבל נבואה. כך אומר הכוזרי. כי נבואה זה מדרגה רוחנית, זה מדרגה טבעית. ששייכת למי שגדל בארץ. אומר המדרש בתהילים אמר רבי יוסי ברבי חלפתה, בר רבי חלפתא בר חלפתא לרבי יהושע מבקש אתה לראות פני שכינה בעולם הזה עסוק בתורה בארץ ישראל. אתה רוצה לקבל פני שכינה אתה צריך שני תנאים לא מספיק לשבת בארץ צריך גם לעסוק בתורה אבל השילוב של שני הדברים של עסק התורה וישיבה בארץ ישראל מוליד דבר טהור, מוליד גילוי פני שכינה וזה מה שקרה לאלדד ומידד. הקוזרי אומר את הדברים שאמרנו, שואל אותו החבר מה אתה מתרגש כל כך מארץ ישראל? אדמה פה, אדמה באוגנדה מה אתה עושה כזה בלאגן? מה אתה צריך מזרח תיכון? תראה איזה בלאגן כל היום ערבים סביבך לך תשב ליד שוודיה תפתור את הסיפור, לא יודע אם הסיפור היה נפתר, לא יודע אם הסיפור היה נפתר, אנחנו ראינו שלא עזר ליהודים איפה לשבת, תמיד היה לכולם מה לומר עליהם. אבל אומר הקוזרי בשורה התחתונה, מה שאמרנו, כשאתה לוקח אבוקדו ושותל אותו בשפלה, זה יצמח טוב, תיקח עץ בננות, תשתול, בצפ, תשתול אותם בצפון, זה יגדל טוב, אין מה לעשות, קח הדברים, תיקח, תיקח ענבים, תשתול אותם בערי השומרון זה יגדל טוב כל אחד צריך את המקום שלו עם ישראל גדל עקום כשהוא לא בארץ ישראל הוא יחזור הוא שב לארץ ישראל הוא גדל בצורה ישרה אבל צריך תנאי כדי לגדול נכון לא מספיק לשבת בארץ ישראל צריך תורה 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 ותכף נגיע לנקודה הזו אומרת הגמרא שימו לב מקור 22. ייטיב רבי חייא בר אבא ורבי אסי כמי דרבי יוחנן. רבי חייא בר אבא ישבו בבית המדרש ודנו, גם רבי יוחנן היה שם, אבל מה קרה לרבי יוחנן? רבי יוחנן, שלוף, נרדם על הכיסא, התחיל להתעפץ. הם מתחילים לדבר, הגמרא שמביאה רשימה של דברים, ואז הם מתחילים ככה. מפני מה תלמידי חכמים שבבבל מצוינים, אומר רש"י, מצוינים, מציינים עצמם בלבושים נעים, למה תלמידי חכמים בבבל כל הזמן מתעסקים בלב, במלבושים שלהם? מה התשובה שלהם? לפי שאינם בני תורה. כך הם אמרו. רבי יוחנן שמע את הדברים, בגלל, אומר, מסביר רש"י, מה זאת אומרת אינם בני תורה? אין בהם כל כך תורה, ולכן מה צריך? צריך בגדים כדי שיכבדו אותך. מחמת התורה אין לי מה לכבד אותך, אבל מחמת הבגדים אני יכול לכבד אותך. אומר רש"י, אני קורא אותו, לפי שאינם בני תורה כל כך, לכבדם כבני ארץ ישראל מחמת תורתם. מכבדים אותם מחמת לבושיהם, שנראים חשובים. רבי יוחנן שמע את הדברים והתעורר. עצבן אותו התשובה הזאת, שאינם בני תורה. מה הוא אמר להם? דרדקי. מה זה דרדקי? ילדים. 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 אז זה... Uh, ילדים זה אמירה קשה להגיד על ה... <אח> על שני ה... על, על שני הצדיקים האלה. אז מה כותב רש"י? בחורים שלא הגיעו לסברה. <אח> ומה הוא אומר להם? לא, כך אמרתי לכם? אמור לחוכמה, אחותי את. אם ברור לך הדבר כאחותך, שהיא אסורה לך, אומרהו. ואם לאו, אל תאמרהו. מה אתם מדברים שטויות לפי שאינם בני תורה? זה לא קשור. אז הם שואלים אותו, נו, אז תגיד אתה, רבי יוחנן, למה הם כל כך משקיעים במלבושים שלהם? ולימן לנמר מפני מטה תלמידי חכמים שבבבל מצוינין, מה הוא ענה? לפי שאינם בני מקומן. אינשי, במטה, שמאי, בלא מטה תותבי. כשאתה בעיר שלך, אתה צריך, אתה לא צריך להתכבד בכל מיני דברים, מכירים אותך כבר. אבל כשאתה הולך למקום אחר, אתה רוצה שיעריכו אותך? מה לעשות, אתה צריך גינונים חיצוניים. טוב, אז עכשיו בואו נבין מה קורה פה. מה זה לפי שאינם בני מקומן? הרב צבי יהודה מסביר, שימו לב, במקור 23. רבי חייא בר אבא ורבי אסי שוחחו ביניהם. ושאלו למה תלמידי חכמים שבבבל מצוינים בלבושם כגון קפלוש בארץ ישראל לא עשו עניין מהבגדים. היום יש לך מקומות, דיוני דיונים, באיזה צד נמצא הסרט הפפיון של הכובע? דיוני דיונים איפה יהיה הפפיון של הכובע? הכיפה תהיה עם סרט או תהיה בלי סרט? גם לא צריך לקיצוניות השנייה ללכת ולהיראות זרוק כאילו אני לא יודע מאיפה יצאנו צריך למצוא את האיזונים. על ניש מה אומרים? החזוי ניש הלך עם אותו כובע חמישים שנה. לא עשה עניין מהבגדים. אבל מה כן? היה מסודר. אומר הרב צבי יהודה: הסיבה היא אחרת. כשהוא אומר להם דרדקי, רבי יוחנן גויירבי אומר להם דרדקי: לפי שאינם בני מקומם, בחוץ לארץ השכינה בגלות. הלמדנות אינה במקומה אמיתי. אין כאן פגיעה בחכמים. אלא טבע ומציאות של האדמה הטמעה. זה לא שתלמידי חכמים של חוץ לארץ היו פחות בני תורה מתלמידי חכמים שבארץ ישראל. ההבדל ביניהם היה נעוץ אם התורה היא גדלה בצורה טבעית להם או שהם היו צריכים חממה מיוחדת. מה לעשות כשאתה רוצה לגדל פרי, ירק, במקום שזה לא בית גידול שלו, מה אתה צריך לעשות לו? מלבושים, חממה. ככה הוא יגדל נכון. החממה הזאת זה המלבושים של יהודי בבל. המלבושים האלה היו צריכים להבדיל אותם, ליצור להם איזו תחושה של התבדלות שאני לא במקום הטבעי, ואז הם יכלו ללמוד את התורה. בארץ ישראל צריך לעשות מזה פחות עניין. פחות עניין מהמלבושים. למה? כי הצמיחה היא טבעית, היא יותר בריאה. אתה פחות צריך את החממה, אתה גדל במקום הטבעי שלך. מזה אנחנו באים עכשיו למעשה פנחס ולבנות צלופחת. שאלנו למה נתעלמה הלכה ממוישה רבנו. נתעלמה הלכה ממוישה רבנו כי דור המדבר זה דור של תורה שבכתב. ויש לנו דור של תורה שבעל פה. תורה שצומחת מלמטה למעלה. התורה שבעל פה כתוב בספרים הקדושים, תסתכלו במי מרום הרב חרלפ במקור 26 כל זמן שהיו ישראל במדבר עדיין לא באה תורה שבעל פה לידי גילוי וכל דברי התורה היו בבחינת תורה שבכתב. אמנם כשבאו לערבות מואב נתגלה להם הכוח של תורה שבעל פה. תורה שבעל פה זה יצירה שבאה מלמטה למעלה. מתי אתה יכול ליצור מלמטה למעלה? כשאתה במקום הטבעי שלך חז"ל אומרים על המעשה של פנחס שהבועל ארמית קנאים פוגעים בו אומר הרמב״ם אם הוא בא לשאול את בית דין תגידו אני יכול לדקור את הפלוני אלמוני הזה שעושה פה מעשה סדום? מה אומרים לו בית דין? ממלאים, שמים מסכה ממלאים פיי מים לא מדברים, לא מורים לו לעשות את זה הלכה ואין מורים כן למה הלכה ואין מורים כן אם זאת הלכה מה הבעיה להורות? כי יש איזה משהו שצריך לצמוח מלמטה, מאיזה רגש בריא, רגש אמיתי. צריך להיזהר, צריך שהרגש יהיה טהור. זה לא כל אחד יכול לבוא ולעשות את זה. זה צריך להיות טהרה פנימית עמוקה מאוד. אבל הטהרה הפנימית הזאת מולידה משהו אמיתי, משהו ראוי. נעבור לבנות צלופחד. בנות צלופחד מתאבות לארץ. מי אלה בנות צלופחד? באיזה שנה הם התייתמו? בשנה השנייה. זה או מקו, אבא שלהם היה או המקושש או המעפילים, אחד מהשניים. בשנה השנייה בנות כמה הנשים האלה? הנשים האלה כבר לפחות בנות שלושים ושמונה. אם מישהי נולדה בשנה שאבא שלה, שאבא שלה הלך לבית עולמו, אז אם מינימום שלושים ושמונה, הן רווקות כולם. הן רווקות ולכן הן מבקשות נחלה. Mm -hmm. תראו איזה תאווה הייתה להם לנחלת הארץ. איזה חיבוב הארץ היה לנשים. הם אמרו אנחנו לא נתחתן כדי לא לאבד את הזכות הזאת של לקבל נחלה בארץ. תגידו מה פתאום הם רצו מניות, רצו נדל"ן, רצו שיעשה להם שמה פינוי בינוי. מה פתאום הם בכלל לא ביקשו כסף. הם ביקשו לנחול את הארץ, קדושת הארץ בערה בהם. משה רבנו לא יכול, הוא לא יכול לתקשר איתם כי משה רבנו זאת הנהגת חוץ לארץ. ויש פה משהו שנולד מלמטה למעלה, זאת ההנהגה של בנות צלופחד. תראו אומר רש"י, כך כתובה פרשה זו לפניי במרום, מגיד שראתה אינן מה שלא ראתה אינו של משה. בנות צלופחד מצליחות לראות מה שמשה רבנו לא מצליח לראות. מאיפה הן מגיעות ליכולת, ליכולת הזו של הראייה הכל כך גדולה הזו? מתוך החיבור לארץ ישראל. מתוך קדושת הארץ כל הדבר הזה צומח בצורה ישרה. אמרנו קודם שלא מספיק לשבת בארץ, צריך לקדש את הארץ. אומרת התורה הקדושה ותטמע הארץ ואפקוד עוונה עליה ותקיא הארץ את יושביה. כשאתה לוקח צמח ואתה משקה אותו ב... באתי להגיד מייביור אבל זו דוגמה לא טובה אתה משקה אותו בדברים שמקלקלים אותו, הצמח ינבול, הוא לא יצליח. הוא לא יהיה מחובר לארץ, הארץ תקיא אותו. כדי שזה יצמח בצורה טובה, אתה חייב להשקות במה שמצמיח את הצמח הזה. באה התורה ואומרת, בני ישראל היקרים, אתם רוצים להאחז בארץ, אתם צריכים לשים לנגד עיניכם את תורת, את תורת ארץ ישראל אם אתם תלכו בכיוונים אחרים של מצעדי תועבה וכל מיני דברים כאלה הארץ מקיאה על הדברים האלה הארץ מקיאה לא כל אחד גדל פה בצורה טובה רק מי שיש לו נאמנות לתורת הארץ השילוב הזה של תורת ארץ ישראל וארץ ישראל הוא מצמיח צמחים ישרים הוא בונה מציאות ראויה אנחנו רואים את זה גם בשקשבה זמרי בן סלו ואומר בא בטענה למוישה רבנו נשיא שבט שמעון אמר לו אש, אמר לה אני ממקור שלושים רגע אני רוצה להגיע לדיון תפסה בבלוריתה והביאה אצל משה אמר לו בן אמרם זו אסורה מותרת ואם תאמר אסורה בת יתרו מי יתירה לך? נתעלמה ממנו הלכה גם אצל בנות צלופחד נתעלמה ממנו הלכה אז למה? זאת אומרת היה פה בירור הלכתי משה רבנו נכנס פה לפלונטר הלכתי נתעלמה הלכה אם זה היה דבר, דבר שברור מה היה הדין משה רבנו לא היה מתעלמת הלכה אז למה נתעלמה הלכה ולמה הסוף של זמרי בן סלו לא היה כמו בנות צלופחד שגם שם נתעלמה הלכה והם עלו והבנות האלה אנחנו האנשים האלה כולם משתבחים בחביבות הארץ ונותנים את הדוגמה של בנות צלופחד אז למה זמרי בן סלו נפל לדיראון עולם הסיבה כי זמרי בן סלו לא ינק מתוך תורה זמרי בן סלו ינק מתוך עוון השיטים מתוך, מתוך הזוהמה הזאת וכשאתה יונק מתוך זוהמה אתה לא גדל בצורה נכונה כשאנחנו בונים את הארץ אם אנחנו רוצים שהארץ תיבנה אם אנחנו רוצים שיישוב יפרח פשוט לי שכשאנחנו הופכים את היישוב למעצמה תורנית הדבר הזה יפריח את היישוב גם במובן הגשמי במובן של בנייה בכל המובנים זה ייתן ברכה אדירה הדבר הזה כי זה החיבור הנכון של הדברים אנחנו חייבים לחבר את הדברים לימי בין המצרים העניין הזה דיברנו קודם על ההשתוקקות לארץ שככל שההשתוקקות גדולה הצמיחה הטבעית והבריאה הופכת להיות גדולה יותר ומניבה פירות יותר פרשת אומרת אומר הגמרא במסכת שבת כשאדם עולה לבית דין של מעלה השאלות הראשונות ששואלים אותו נסעת ונתת באמונה קבעת עיתים לתורה עסקת בפריה ורבייה ציפית לישועה וכולי מה זה הציפית לישועה? הרב נבנצל מביא את הבריסקר שאומר שציפייה זה יותר מאמונה הציפייה זה לא מספיק להאמין בביאת המשיח אלא צריך לרצות את המשיח צריך לרצות אותו יש, לרצות זה לחיות על פי הרצון יש אמונה בן אדם אומר אני יודע שככה צריך להיות אבל הוא לא רוצה להיות שם אז זה לא יעזור הידיעה שלו לא תעזור כלום מה עוזר לי רצון? רצון הוא מכוון אותי בפן המעשי להיות במקום הזה אנחנו צריכים לרצות משיח, משיח זה מציאות תובנית, משיח זה דיני טומאה וטהרה, זו מציאות שהיא לא פשוטה. איפה זה מוזכר בפרשה שלנו, הציפייה הזאת, וצריך לדעת, קדושת הארץ תגבר ככל שההשתוקקות שלנו לבית המקדש תלך ותתעצם, הצמיחה שלנו תהיה בריאה יותר, תהיה טבעית יותר, תהיה מחוברת יותר לאלוקים. איפה זה נרמז בפרשה? צב את בני ישראל ואמרת עליהם את קורבני לחמי לישי ריח ניחוכי תשמרו להקריב לי במועדו מה זה תשמרו? מה זה תשמרו להקריב לי במועדו? בפשט מה זה תשמרו? יש לשמור ולהקפיד שקורבנות התמיד יוקרבו כל יום זה הפשט של הדברים אומר אבנב בן צה"ל מצאנו והוא... ש... מצאנו הבנה אחרת של שמירה, ואביו שמר את הדבר. מה זה ואביו שמר את הדבר? אומר שם רש"י, יושב ומצפה. אומר הרב נמדץ על רעיון נפלא, תשמרו להקריב זה תצפו להקריב, תשתוקקו להקריב. מוריי ורבותיי, ככל בימים האלה, הקדוש ברוך הוא נותן לנו שלושה שבועות, שבהם אנחנו צריכים לרכז את המחשבה בחיסרון שיש לנו בזה שאין בית מקדש, בציפייה לבית המקדש, אולי פחות להתרכז בחיסרון, אלא יותר להתרכז בהשתוקקות, להתהוות לבית המקדש. ולמה זה כל כך? זה לא שלושה שבועות שנגמרים אחרי השלושה שבועות, או. זה שלושה שבועות שנותנים לנו דלק לכל השנה שהמחשבה תהיה ממוקדת על הדבר הזה, לרצות את בית המקדש, להתהוות לבית המקדש, כשיש לנו את השילוב שלימוד תורה בארץ ישראל מתוך ציפייה ותאווה לבית המקדש ככה גדלים בצורה ישרה